הזוהר הקדוש דף היומי, לומדים היום עמודים רשמים זין רשמים ח'. היום אנחנו רוצים ללמוד איזשהו מהלך נפשי שמלמד אותנו הזוהר הקדוש, שהוא השלב הבא של מה שלמדנו לאחר חולם ושורוק. למדנו שבחוכמה יבנה בית, דהיינו את הבית שהיא ההשתוקקות הגדולה, שהיא צד הנקבה שנותנת את מידת ההשתוקקות, בונים על ידי חוכמה. קו שמאל, שזה בחינת שורוק, שהוא סוד חוכמה, והוא עיקר הבית. דהיינו המלכות, הקו שמאל, צד הצפון, הוא עיקר הבית. אבל, איך חיים בתוך הבית? כשיש לאדם השתוקקות, כשיש לו רצונות, כשיש לו חיות, זה עיקר החיות שלו, זה עיקר הבית. אבל מה ממלא את החיות הזאת בצורה נכונה? מה ממלא את החיים האלה? אדם שהוא חסר רצונות, חסר השתוקקויות, הוא בן אדם מת, לא בן אדם חי. אבל אם אתה חי, אל תחיה כמו בהמה, תחיה כמו בן אדם. מה יגרום לך לחיות כמו בן אדם? השלב ראשון, שאתה יכול לקחת את הרצונות הללו, להקפיא אותם, לבנות תבניות נכונות, ואז להפשיר את הרצונות האלה לתבניות נכונות. את ההשתוקקות הזאת לא צריך לוותר עליה, יש השתוקקות גדולה, רק אתה יודע שבחיצוניות יכול להיות בטעות, ואז אתה אומר לעצמך כמו ביום הכיפורים, אני מבטל את כל החיצוניות, אני מבטל את כל האכילה והשתייה ונעילת הסנדל ותשמיש המיטה. ומה עוד לא אמרתי? מה? איך? וסיכה, לסוח את הגוף. כל הבחינות האלה שקשורות לחיצוניות, מבטלים אותן. תהי גבורות. וגם מתפללים, שזה נקרא פנימיות ופנימיות. למה כל זה עושים? כי אתה יודע שאם אתה רוצה, יש לך אמת, וקיבלת אור גדול, אבל אתה לא תחדור לזה, לא תראה איך הנקודה הפנימית היא שולטת, ותרצה להביא את זה לנקודה החיצונית, אז החיצוניות מפרידה. ואז אם היא מפרידה, היא יוצרת מוות. ולכן, אי אפשר להתחבר, אפילו אם יש לך אמת גדולה, אם אתה לא בא לנקודה פנימית, שהנקודה הפנימית היא כנגד החסדים, כנגד העליון. כנגד הזכר. זאת אומרת, נקבה בלי זכר, זה רק מלחמות. כשכל אחד מתגדר בצד העצמי שלו, אפילו אם הוא צודק, זה מלחמות. מה צריך? ויתור על הגאווה, ויתור על האגו. צריך לצאת מדירת הקבע, לצאת מהבית. בנית הבית, עכשיו תצא ממנו. צא לדירת הרי. תצא מהתפיסה שלך, תראה מה אמיתי במחשבה הפנימית של הצד השני, תבוא להתקשר אליו, ואז פתאום האמת שלך, החוכמה הגדולה שלך, תוכל לבוא לידי ביטוי. היא לא תוכל לבוא לידי ביטוי אם אתה רק תרצה לשאוב את השני אליך ולהשתלט עליו. לכן הגאוותנים הופכים להיות שתלטנים, ואחר כך מתפלים שאין להם כוח לעשות אפילו את מה שהם הבינו כנכון. למה כל זה קורה? בגלל גאווה מיותרת. וכך אומר בעוד שין א', ים הקרוש שהיא מלכות, שואבים מימיו לכל מימי העולם. דיינו, שורוק, קו שמאל, הרצון להתגדל מבחינה אישית. גורם שיהיה לך ידיעות, תקנה מוצרים, תקנה רכוש, תהיה בעל השתוקקות גדולה. ואוסף אותם לתוכו, והמים הולכים ומשוטטים בו, לכאן ולכאן, ונשאבים בו. וזה יוצא ונעשה במלכות מתוך העליונה. דהיינו מהבינה. מהבינה העליונה, בא אור הבשג, וגורם לך להשתוקקות עצומה וגדולה. אור הבשג מעורר בך את הרצונות העצומים והגדולים שיש בך, מכל התחומים. אתה פתאום מרגיש שאתה רוצה המון בחיים. וזה דבר נפלא, וזה דבר מצוין. זה מה שקרה בעשרת ימי תשובה, מי שורש של ההתעוררות הדין הזה,
של שורוק מראש השנה עד יום הכיפורים, ששם זה השיא של הרצון הגדול. ככה אני של האדם, זה התנועה הראשונה שצריך לעשות, אבל זה עצמו יכול להביא למוות, כי זה גורם לפירוד, והפירוד הזה גורם למוות. זה נקרא שמאל, זה נקרא צפון. זה, צפון זה מידת הגבורה. גבורה גימטריה אריה, גימטריה ריו. שזה אור הבשג, שגורם להעלאת האחר והשתוקקות עצומה וגדולה. כשאדם הוא אנורקסי, שאין לו רצונות, שאין לו השתוקקויות, זה, לא, זה דבר לא טוב. מצד שני, ההשתוקקויות האלה יכולות לגרום לאדם למוות. לכן אחרי שקיבלת השתוקקות גדולה, קודם כל, אומרים לך, תראה, אתה חייב את יצחק, אתה חייב שתהיה לך השתוקקות גדולה, תגדל אותו, תגדל את ההשתוקקות מאוד. עכשיו, כשאתה בא לקבל את האור, כשנותנים לך כבר את האור להשתוקקות, תעצור הכל, תקפיא את הכל. תקפיא את קבלת האור הזה. והנה, יש לי, מביא את זה עד הפה, ועכשיו אני לא אוכל. ואז מה אני אומר? משהו צריך להשתלט על ההשתוקקות הזאת, שנקרא רצון לקשר, רצון לאהבה, רצון לשיתוף, שום מידת החסד. על הגבורה צריך להשתלט מידת החסד, ואז אתה בא לתפארת שקו אמצעי. שזה נקרא מסך דחיריק. לכן אדם שהגיע להשתוקקות גדולה, צריך ללמוד, שאחרי שיש לו רגש חזק של רצון, צריך להקפיא את כל רגשותיו. מה רבה יש לי רצון? מה, אני אקפיא את רגשותיו, אני לא חי, אני אדם קר כמו קרח. נכון, ככה אתה צריך לעשות. כי אם לא, לא תוכל לחדור לנקודה הפנימית, לנקודת האמת, שמגלה איך בונים את האמת. שמה היא אומרת? קשר. יחד. אחווה. אחדות. ויתור עצמי. וזה צריך להשתלט על החוכמה. על הידיעות שיש לך. הפרטיות. וזה עבודה שהיא לא קלה. אסור גם שיהיה רק חסד בלי הגבורה, כי אז לא תדע באיזה גבולות להשפיע, ותהיה משתפך גם על הרשעים. הגבורה גובלת מהי האמת, והחסדים אומרים לך איכן לפעול את אותה האמת וכיצד לפעול אותה. היא המסגרת של פעולת האמת, והיא זו שקובעת את פעולת האמת, והיא הופכת להיות האמת עצמה, שהאמת, שהיא אור החוכמה, בא לידי ביטוי דרך החסדים. אומר הרבש, זה כמו הטבח. הטבח הוא אחראי לאוכל. אף אחד לא משבח את המוצר, אלא את הטבח שבשל את האוכל. גם המוצר הוא מצוין, אבל הטבח הוא גרוע, אז האוכל יכול להיות ממש ממש לא טעים. אומר, ממם נקרשים כדי שישה מים אחרים, כלומר שמטבע מים קרושים, שנעשה בהם נקבים חלולים מרובים, ועל כן, אם שופכים עליהם מים, הקרח בולע ומקבל אותם. זה היינו שיש השתוקקות גדולה, אתה מייצר עוד השתוקקות ועוד השתוקקות, אתה יכול לרצות חזק מאוד, מקבל אותם נמצאו, שעל ידי הקרישה נעשה המים לבית קיבול, לקבל מים אחרים. המצב הזה נקרא ים כפור. והשורש שלו הוא ההשתוקקות העצמית הגדולה מבחינת יצחק. חייב את מבחינת יעקב עכשיו. אבל יעקב חייב להשתלט על סם, על שרו של סם. יצחק חייב את רבקה. שמבחינת הקבר, אותיות הקבר. כדי להקפיא את יצחק, שעיניו יהיו כהות, כדי שאפשר יהיה לתת ליעקב. עוד שינבט אומר לנו, קרח זה של ים הקרוש לא יזלו ממיו, אלא בשעה שתוקפו של הדרום, דהיינו הימין, מגיע אצלו ולוקח אותו עמו. בצפון יש קרח, הדרום נותן חום, החום ממיס את הקרח.
הצפון, דהיינו השכל, לא יכול לבוא לידי ביטוי אם אין לב אוהב. אם יש לב אוהב ואין שכל, אין איך לאהוב, אין תוכן שדרכו אתה אוהב. צריך שכל שמבין את האמת בצורה נפלאה, אבל אם אתה תרצה לפעול אותו רק לעצמך, אתה תחיה כמו כלב. ואז לא תדע להתחבר. אתה תרגיש עליון. למה זה יגרום לך? לרצון להשתלט על אחרים. ואתה לא תבין איך אחרים לא רואים את גדולתי. הרי אני כזה גדול, למה אחרים לא רואים את זה? מה, רק אני רואה שאני כזה גדול? כולם גם אמרו לי שאני גדול, אבל לא יכולים להתחבר עם מי. והאנשים האלה הם בדרך כלל אנשים כפויים, קרים, קשה להם להתחבר. לעומת זאת, אנשים שהם בעלי חסד, בקל מתחברים עם כל אחד, אבל גם עם אנשים לא טובים. השילוב של שניהם הוא השילוב האמיתי והנכון, כשמה שצריך להוביל, זה יכול להתוותר על עצמך, אפילו להתוותר על חלק מהאמת. כמו שראינו בתקיעות השופר, הימין משתלט על השמאל. הקו האמצעי הוא שהימין משתלט על השמאל, אבל לא מבטל אותו, לא מביס אותו, אלא עושה איתו שלום. רק מי שמוביל בשלום הזה של החיריק, הוא הימין. ולכן תוקפו של הדרום, אז המים שהיו קרושים מבחינת הצפון, דהיינו השמאל. זה כמו לאדם יש חוכמה עצומה, יש הרבה כסף, יש הרבה ידיעות, אבל שאלה אם הם משמשים לדבר הנכון. כי אם הם לא משמשים לקשר, הם משמשים רק לעצמו, אז הם כפויים. ואז הוא רואה שיש לו הכל ואין לו שום דבר. כי זה רק אמצעי, זה לא מטרה. אם אין לך תמך טוב שנותן צורה נכונה לחומרים שיש לך, אז החומר לא בא לידי ביטוי. תוקפו של הדרום הוא נקודת החיריק. דהיינו קומת החסדים היוצאת על המסר דמחינה א', ומתוך שהוא מכריע את החסדים תקרא במישהו דרום, הוא משליט אותו על השמאל שהוא צפון, על כן נבחן את תוקפו של הדרום. אז זו המלחמה. לכן הדרום והצפון, כשהם לא מתחברים, יש מלחמה. זה נקרא צרה. כי מבחינת הצפון, דהיינו מקו שמאל, נקרשים המים. מבחינת הדבור, בקדושה. אם זה לא בקדושה, מה קורה מצד הצפון? הם לא קרושים. מה הם עושים? הם עושים הצפה. קוראים לזה הצפה רגשית. ההצפה הרגשית גורמת לראות כל דבר באופן מוגזם, ולא ראוי שיוצא משליטה לגמרי. מדובר על קדושה, שיש כף שמאל חזק, במקום שתהיה הצפה רגשית, יש קרישת כל המים, שאני לא משתמש בהם. מקפיא אותם. ומתי אני יכול להשתמש בהם? לפי החסדים. לפי התבניות של קשר, של השפעה, של הטבה, של פעולה למען הכלל. שם אני משתמש בהם. אם לא, אז אדם יחיה כמו כלב. אם אין לו את המסגרות הראויות לפעול את החוכמה, אז כל מה שיהיה מאותה לכאורה חוכמה, אותה השתוקקות, זה רק אימפולסיביות בלתי נשלטת. ואז אתה רואה כישרון גדול שמביא לתסכול עצום אחר כך. כלומר, הוא בא להשקוט את חיות השדה. כלומר, את המדרגות שהם לבעם האצילות בביאה. דיינו, גם במקום המפורדים, שמתפרדים להרבה מאוד רצונות קטנים, פתאום כשאתה פועל ככה, אתה רואה שכל היובלים של הרצונות שלך, אפילו הרצונות שלא פעלת אותם במודע, גם בהם אתה שמח. גם בהם טוב לך. ואם לא, אז אתה נשאר יודע הכל, אבל חי בלי רגש. ואתה לא מבין למה כשאתה בא לפעול את הדברים, זה לא מחובר לאמת. הרי אתה יודע כל כך הרבה, ואתה חי כל כך מעט אמת. אתה לא מרגיש את אותה אמת. למה? כי אתה לא בעל חסד. ולהיות בעל חסד זה אומר לוותר על גאוותך.
בלי ויתור על הגאווה אפשר להיות בעל חסד, כי אתה חושב שמגיע לך. ואז אתה לא מבין למה לא נותנים לך גם כבוד. ואז אתה רוצה את הכבוד בכוח. אם לא נותנים לך את הכבוד, אתה מתרגז. ואז אתה נהיה כעסה. כל זה למה? כי אתה לא מספיק דרומי. צריך להיות יותר בעל לב חם. אז אי אפשר לב חם, להיות אדם מאמין, בלי חוכמה. אי אפשר חוכמה בלי חסדים. צריך את השילוב שהחסדים הם המובילים, ואז כולם בתפארת ובשמחה. ושזה הקו אמצעי. וזו המטרה שלה צריך להגיע. אז עד כאן היום. תודה רבה.